משפחתם. הכתבה הבאה קשה לצפייה, 3 ילדים, 3 אחים, שמספרים על התעללות מינית קשה מאוד של אביהם. הם שהו 8 חודשים במרכז חירום, והתלונה שהוגשה במשטרה עדיין מטופלת בפרקליטות. האב טוען שאולצו לספר את סיפורם, ומכל מקום טובת הילדים מחייבת בדיקה יסודית של המקרה. נועה ברק מביאה את דבר האחים שהחלטו להפר שתיקה. הנה. אני חשבתי שהוא לא ייגע בי. ומה קרה? הוא נגע בי. איפה כאב לך? בבר פרטי. בכית? לא, אם הייתי בוכה אז הם שומעים אותי. אני עדיין לא מאמין שיש לי אבא כזה. אפילו קשה לי להגיד אבא. איך לא שמרתי על הילדים? איך לא שמרתי על הילדים? איך זה קרה? את העדויות שתשמעו מיד קשה להכיל בהתחלה. 3 ילדים קטנים שמספרים איך אבא, מי שהיה אמור להיות הדמות המגוננת והמחבקת, הפכה לסיוט הגדול שלהם במשך שנים. כמה פעמים זה קרה? הרבה. שנים. לילות. במקלחת. בחדר. לחדר את הדבר שלו לפי הטבעת שלי. זה היה במשך שנים. אני בכיתי כי כאב לי. איפה כאב לך? בטוסיק. המון זמן. אני מחדיר את זוועות. בצורה חולנית. אי אפשר להסביר כיף כזה. תזכור אותי ולא יקב לי ככה. חשבתי שבאמת יהיה אבא, אבל הוא לא באמת היה אבא. לא ילד אחד, גם לא 2, אלא 3 ילדים, 3 אחים. ילד בן 13, ילדה בת 9, והקטן רק בן 7. אמא. בזמן שזה קרה סיפרת? לאחים שלך? לא, למה שאני אספר לאחים שלהם? הם ידעו אותם. הילדים מבינים מה שאבא לכאורה עושה ושותקים. מסתובבים שנים, כל אחד עם הסוד בבטן, מפחדים לדבר. אני שמרתי את זה. למה שמרת את זה? כי לא יכולתי לספר. אמרתי זה לא יעשה לי טוב. יכולתי לדבר. מקבלים שיתוק מהדברים האלה. למה לא רוצים שאמא תשמע? הוא אמר שאסור לספר. ניסיתי להדחיק את זה. חשבתי שזה יעזור. אולי אני אשכח את זה, אולי זה יעבור לי. הבנתי שבסוף אני אשתגע אם אני לא אספר. סיפרתי. פשוט סירבתי פשוט לעכל את זה. אני זוכרת את הרגע הזה שלא הפסקתי לבכות. פשוט האוזניים שלי לא רצו לשמוע. הודיה לא יודעת בשלב הזה עד כמה התהום עמוקה. האבא עוד לא בתמונה, היא שומעת שהבן הגדול הוא שפוגע מינית. מורה של הבת שלי התקשרה ואמרה לי להגיע דחוף לבית ספר. הילדה מספרת שאח שלה נוגע בה. משהו שאתה זוכר שעשית? דרשתי ממנה שיגיד לי כאילו מה קרה, מי פגע בך. היה לי ברור שהילד לא פגע סתם. היום אתה יכול להבין למה? היה לך את הצורך או את הדחף הזה לעשות את זה? כמו ילד, שכל החיים לומד את זה. כל החיים עובר את זה. ואני מספרת לילדה את מה שאח שלה סיפר. ישר הדבר הראשון אמרה, אני סולחת לאחי, אני סולחת לו. ואז היא אומרת לי, אמא, אבא עשה לי כואב. חיבקתי אותה ונשקתי אותה. ידענו שאבא צריך לחזור כל רגע מהעבודה. אני יושבת עם הילדים במיטה שלי בחדר. מנסים להעביר עניין, נושא אחר, והבן שלי הקטן אומר לי, אמא, אני רוצה להגיד לך סוד באוזן. הוא אומר לי,
אמא, גם לי אבא עשה הכל. באותו רגע אין לי אוויר לנשום, באותו רגע אין לי אוויר לנשום. ובתוך סערת הרגשות הודיה מבקשת עצה דווקא מאבא שלה, אב שהטריד אותה מינית מגיל 4. ואז אני מחליטה להתקשר לאבא שלי, לאבא שלא דיברתי איתו 22 שנה. אמרתי לו, בחיים לא ביקשתי ממך שום דבר. לא דיברנו. אני צריכה את העזרה שלך. אני שמה לו פתאום, אחרי 22 שנה, אתה פגעת בי, אתה אותו מפלצת אתה דומה לאותו מפלצת עם זה שאני חיה איתו. למחרת בבוקר הודיה מגישה תלונה במשטרה. העבירה, התעללות מינית של אחראי בחסר ישע. התאריך 24 באוקטובר 2014. הטלפונים מהאבא לא הפסיקו לרגע. אמרתי לו שאני לוקחת אותה לבדיקה. זה נורא הלחיץ אותו. והוא כל הזמן שאל, אבל למה? אבל למה צריכה לקחת אותה לבדיקה? אמרתי לו, כואב לילדה, שורף לה, אנחנו צריכים לבדוק, אולי יש לה דלקת בדרכי השתן. הוא כל הזמן התקשר, הוא אומר לי, זה לא נשמע שאת בקופת חולים. הוא היה נורא לחוץ. הילדים הקטנים מועברים למרכז חירום ועוברים מבחונים. בדוח של הילדה נכתב בין השאר כי לאחרונה על החשד לפגיעה מינית של האח הגדול וכן של האב בילדה ובאחיה הקטן. בחקירת ילדים שעברה היא סיפרה על פגיעה מינית של אביה, האב הוצא מן הבית ובהוראת המשטרה אינו יכול להיפגש עם הילדים. הם היו שם 8 חודשים במרכז חירום. שתביני, זה טראומה על טראומה על טראומה ועל טראומה. זה ילדים שחוו טראומה בבית. הם חווים פרידה מהאימא, שזה הדבר הכי קשה בעולם. האב מאמין בחפותו ומסכים לעבור בדיקת פוליגרף. וכך לדוגמה הוא נשאל בשאלה מספר 2. האם החדרת אצבע לפי הטבעת של, וכאן מופיעים שמות הילדים? הדובר השיב בשלילה. חוות הדעת של הפוליגרף, הנבדק דובר שקר בגרסתו. לא יצאתי דובר שקר, כתוב שקרוב לוודאי דובר שקר, אבל זה לא ודאי. ואני אגיד לך, למה הוא עדיין לא שם? מאחורי סורג ובריח. האבא עובד מעל 20 שנה עם משטרת ישראל, הוא עובד איתם כסמוי. לא יודע, כנראה שהם מתייחסים לתלונה בכלל, בכל מקרה, מתייחסים לתלונה בחרפה. שנייה אחת אני עובר מחסור, איך הם משתרפים, כן טובה, תודה. יש דברים שלא אומרים אותם, למה? זה לא אמיתי, הוא לא סמוי. סמוי, אז מה? ברגע שאזרח בא על מישהו אחר, והוא אומר שהוא סמוי, אז הם אומרים מה להתנקם בו. הבנת? מה צריך להגיד את זה? הוא סמוי, לא רוצה, מה שהוא רוצה, את יודעת מה הוא רוצה, לא רוצה, זה, תשאירי בשבילך. הוא נקרא סמוי טוב שלהם. הוא עושה עבודה טובה. קשה לוותר על אחד כזה. היא לא נורמלית, היא לא קשירה להיות אימא. ועובדה שהיא אומרת לילד שאם תגיד שאבא אנס אותך תקבל 2,000 שקל. שאם תגיד שאבא אנס אותך אז נקנה לך את כל הבגדים. שידול על מלא, לא היה ולא נברא. הכל עלילה. הילדים לא עברו שום עונש, שום כלום. התיק נסגר, החזירו לי את הערבות שהופקדתי בבית משפט. תוך 6 חודשים אם לא מגישים כתב אישום אז התיק סגור, ואני לא סמוי, ואני לא עובד עם המשטרה, ואני לא שום דבר. כמעט שנה מאז הוגשה התלונה הראשונה במשטרה, ומני, הבן הגדול, מי שלכאורה תקף מינית את אחותו והיה קורבן בעצמו, יושב בבית, בלי טיפול ובלי מסגרת חינוכית. איפה היית בשנה האחרונה? בבית. לא למדתי. למה? לא קיבלו אותי לבית ספר. וגם מה שיש לי, כאילו, בעיות. נקרא לזה ככה. קיבלת איזשהו טיפול בשנה האחרונה? שום טיפול. איזה שירותי הרווחה? הם אטומים, הם פשוט אטומים. כל כך הרבה פניות, כל כך הרבה בקשות חוזרות לעזרה, לטיפול לילד. פשוט אין עם מי לדבר. אבא לא יפגע בך אף פעם יותר. זה מאחורינו. ואם אמא יורד לדמעות עכשיו,
זה בגלל שקשה לי, אמא, כי אני לא יכולה לחשוב שאבא עשה לך דברים כל כך כואבים ואני לא ראיתי ולא עזרתי לך. בוא תתפשש. אחד אחד הם נשברו השבוע מול המצלמה. ילדים רכים שהמציאות התאכזרה אליהם, ילדים רכים שהשיקום הנפשי שלהם עוד לא נראה באופק. אין אבא טוב, אין אבא טוב, אין אבא טוב, אין דבר כזה אבא טוב, אני מאמין שאין אבא טוב. ועכשיו לתגובות מהמשטרה נמסר בתגובה כי כלל חומרי החקירה הועברו לבחינת הפרקליטות. מדובר באירוע מורכב ובתלונות אשר מפאת צנעת הפרט אי אפשר לפרט בתקשורת. מהפרקליטות נמסר כי התיק נבחן וטרם התקבלה החלטה בעניינו. שלום נועה. שלום איילה. זה קשה מאוד לצפות, וכמובן לפני הכל זה עלה בכתבה ואני רוצה שתחדדי את זה. ובואו אנשים יאמרו את זה, היא טוענת כך והוא טוען אחרת, אז איך את משוכנעת כל כך? אז קודם כל שני דברים גם בהקשר לתגובות, אנחנו צריכים רק עוד להוסיף. קודם כל משטרת ירושלים טוענת שאין כל בסיס לטענה שהוא סמוי כמו שהאימא אמרה, וגם כמו שגם את אמרת, הפרקליטות אומרת, תקשיבי, אנחנו עדיין חוקרים. רק לפני שבועיים הילד הגדול עוד הגיע שוב לחקירה, וצריך להגיד זה חוקרי נוער של משרד הרווחה, זה דברים שלוקחים זמן. וגם ראינו בכתבה, ויש דוחות שכמובן מפאת צנעת הפרט לא פרסמנו אותם, של הילדים ממרכז החירום, שהם עברו שם אבחונים, שאומרים באופן, את יודעת, שלא משתמע לשני פנים שהילדים עברו איזושהי פגיעה. ואת יודעת מה, אני אגיד לך משהו בכנות, איילה, הילדים פה הם קורבנות, ובאמת לא משנה עכשיו, את יודעת, יש את גורמי האכיפה, הפרקליטות תגיש את המסקנות שלה, כבר כמעט שנה, התיק עוד עובדים עליו. הילדים פה הם הקורבן, היית צריכה לראות, באמת, אנחנו לא יכולים להראות את העיניים של הילדים האלה, אבל את רואה ילדים באמת הרוסים, אין להם אמון כמעט בכלום, בטח לא בבני אדם. זה באמת היה מחזה מאוד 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 קשה. אני אומרת לה, היא מצליחה עם איכשהו לאסוף אותם, או שהיא בעצמה לא, היא מצליחה מאוד. את יודעת, זה מדהים לראות, תראי, גם את היחסים בין האחים, כי הבן הגדול בעצמו גם פגע בילדים הקטנים. והיא אמרה גם, הילדה, אני סולחת לו, יש שם אהבה מאוד גדולה בין האחים, בינם לבין עצמם, וגם האמא עוטפת אותם בהרבה הרבה מאוד חום, עם מעט מאוד אמצעים, אבל את יודעת, יש הרבה חום והרבה אהבה של אמא. ואנחנו גם צריכים, ברשותך, גם להוסיף את התגובה של עיריית בית שמש. אז הם אומרים לנו על העובדה שבעצם הילד כבר שנה בלי מסגרת. עובדי הרווחה המסורים כבר התרגלו לספוג מדי פעם בפעם התנהגויות בלתי הולמות וכפויות טובה. מעבר לכך לא נוכל להרחיב בעניין המקרה הספציפי בשל מגבלות צנעת הפרט. והאבא, בנוסף למה שהוא אמר את דברו בכתבה, הוא מבקש להוסיף כי האם נרקומנית ויש בידו מידע שגם הבן הגדול מעשן את הסמים יחד. זו תוספת שהאב ביקש להוסיף. אין לנו דרך להוכיח את זה כמובן. תודה רבה לך, נועה ברק. תודה, איילה. זה היה הקרב החברתי.